כיצד זה מרגיש להיות שחקן של הפועל חולון? מרגיש טוב, כיף, עונה שנייה, מאוד נרגש להתחיל. שנה שעברה ערכת את הבכורה שלך בליגת האלופות, מה למדת על עצמך? ליגה מאוד איכותית, קשה, רמה מאוד גבוהה. אני חושב שלמדתי שאני ברמה, היה לי לא מעט משחקים טובים שם, ואני מאוד נרגש להתחיל עוד עונה במפעל. איך אתה מרגיש לשחק בזירה אירופית במצב שבה המדינה נמצאת? בעיניי זה חשוב, זה הייצוג שאנחנו יכולים לעשות, זה השירות שאנחנו יכולים לעשות למדינה, ואני מאוד נרגש לקראתו, מאוד מצפה לזה. מה הציפיות שלך מעצמך ומהקבוצה העונה? הציפיות שלי מעצמי הם להמשיך בגרף התקדמות שלי, להמשיך להשתפר, להיות השחקן הכי טוב שאני יכול, להתקדם בכל האספקטים, ומהקבוצה להגיע הכי רחוק בכל מפעל. אחרי העונה הטובה שלך בשנה שעברה, אתה מרגיש שהשנה יהיה לך חלק מרכזי יותר העונה? אני חושב שיש לי את המקום שלי, ויש השנה סגל קצת יותר עמוק, עם יותר שחקנים, אז אני לא יודע בדיוק איך זה יתבטא בדקות, אבל מבחינת האיכות של הדקות אני הולך להיות שם ולהיות סופר יעיל ולעזור לקבוצה, וזהו. מי היה המודל לחיקוי שלך? מודל לחיקוי שלי? אין לי אחד, אני מנסה לקחת מהרבה שחקנים, מסתכל הרבה על היורוליג, אני אוהב מאוד את ניקולה מירוטיץ', הרבה הסתכלתי על ליאור אליהו, וניקולו מלי אני גם מאוד אוהב. מה השאיפות שלך להמשך הקריירה? השאיפות שלי להמשך הקריירה, אני רוצה להגיע לרמות הכי גבוהות באירופה, לממש את הפוטנציאל שלי. מה משמעות מספר 8 עבורך? מספר 8 זה המספר שלי, אני מרגיש שהוא אני זה הוא, כאילו אני איתו מהמשחק הראשון שלי בקריירה, בכיתה ב', ואני שמח שחזרתי אליו השנה.